התחלות חדשות בעיניי זה כמו דף חדש, מתחיל משהו חדש, זה תמיד נקי, תמיד יותר טוב מפעם קודמת. זה התנסות חדשה וכיף. השנה נהייתי רשגלי ד' בצופים, שזה תפקיד שאני חושבת שהוא מאוד חשוב וממש כיף לי. אני מתחילה ללמוד על עצמי דברים חדשים שלא ידעתי עד עכשיו, וזה נורא כיף. השנה נהייתי מדריכת ז' בצופים, ואני ממש מתרגשת לזה ואני מחכה. השנה התחלתי ללמוד בית של הנשיאים, ואני ממש נהנה פה. התחלתי להיות בחוגים ממש כיפים, כמו פיתוח מחשוב, פוטושופ. אני התחלתי שנת לימודים ועברתי כיתה. זה מקום שונה, אני לא רגילה להיות בו. לפעמים אולי זה קצת קשה בהתחלה, אבל מתרגלים. ותמיד, לי תמיד כיף להתחיל משהו חדש, זה כזה נקי. אני חושבת שהתחלות חדשות זה משהו שהוא נורא שונה וכיף, כי זה שונה מדברים שעשיתי עד עכשיו, זה לגלות דברים חדשים, דברים שלא ידעתי קודם, ותמיד כיף להתחיל דברים מחדש. לעשות דברים שהם חדשים, כאילו שאף פעם לא התנסיתי בהם, לפתוח דף חדש עם מישהו, יום כיפור, כאילו בדרך כלל.